התכונה הכי בולטת של גילי. חוץ מהגובה? התכונה הבולטת של גילי. אני יודע שהוא נמוך, התכונה היחידה שאני רואה אצלו. גילי היה חסכן. מחושב. האחדות הזאת. התכונה הכי בולטת אצל גילי זה שהוא אכפתי. אחדות, הדדגות במטרה. רגיש. אכפתי. מה? אם גילי היה צריך להיות בריאליטי, הוא היה משתתף ב-אל תפיל את המיליון. זה ריאליטי? הישרדות. למה? הוא תחמן כזה, נחש. נחשוש קטן. אם גילי היה צריך להיות בריאליטי, אז בוויפאו. בגלל ממדיו הקטנים, הוא היה תמיד עובר בין המתקנים. אם גילי היה צריך להשתתף בתוכנית ריאליטי, הוא היה משתתף ביפה והחנון. בתור היפה, כן? קרב סכינים. גילי זה בחור שאפשר לסמוך עליו. אתה תמיד יכול לדעת שהוא ישכח את המטען בתרגיל שהוא עשה. רגע, גילי, שנייה, אמיר איתי על הקו, רגע, יש לי בלגן, אחי, שנייה. זה התרגיל של אתמול, אבל אבי. אמיר, בשורה התחתונה, חבלן כבר עלה למעלה. עד כאן? וואי, אחי, ראיתם את זה שם? זה נשאר שם, אבל נכון? תקשיב, המפגר, מה שכחת את זה שם, מה? וואי, אחי. אמרנו היום בבוקר, תקשיב, ראיתי את זה בבוקר, אמרתי, אני חייב לתת לך עונש חינוכי. יא בן זונה, באמצע המקלחת, יא מניה. מי היה החבר הכי טוב של גילי במלאם? נראה לי שחיים. אני מאחל לגילי שיצליח בדרכו, ואני אומר לך שהוא היה בחור טוב ומגיע לו הכל. להתראות גילי והצלחה. טוב, מה אני אאחל לגילי? גילי, כפרה, אוהבים אותך, נשמה. שתצליח, שלא תחזור לפה ותתקדם ותחסוך. תחסוך הרבה. קודם כל אני רוצה לאחל לגילי שיצליח בעבודה החדשה שלו, ובמטרה העיקרית שלו עוד מעט, שיהיה עשיר. טוב, אז גילי, שיהיה לך עכשיו ברצינות, שיהיה לך הרבה בהצלחה בעבודה החדשה, במקום החדש. וזהו, שרק תצליח, ויהיה לך רק טוב, ותבוא לבקר. גילי, המון בהצלחה בריאת חשבון. אתה אדם חכם, לא כמו אנשים פה, כמוני. אתה יודע שאתה אחמה שאהוב עליי, אחרי שיסר, וגדי, ואבודי, ודורון. גילי, אני מאחל לך המון המון מזל טוב, שיהיה לך דרך סליחה, תצליח, ותעשה מה שאתה רוצה. גילי, שיהיה לך הרבה הרבה בהצלחה, תרוויח כסף יותר מאשר בחברת השמירה, וזהו, הצלחה בהמשך הדרך. אז גילי, אני מאחל לך ככה, קודם כל שתהיה ממש ממש עשיר, ואתה תהיה עשיר. כל הספרים האלה שאתה קורא על הבורסה וזה, כל הכבוד לך. גילי, המון בהצלחה בעבודה החדשה ובכלל בחיים. בהצלחה, גילי מהשבק, שתהיה אחלה תותח. ושתהיה תמיד איש מצחיק, איש גדול. שיהיה לך באמת בהצלחה. אבל הנה, אנחנו בהסעה לעוד משמרת, אתה כבר לא. ובסוף הצדק ינצח, אנחנו לא... לא הולכים לאף מקום, אבל keep in touch, מה שנקרא. זהו, שיהיה בהצלחה, גילי. טוב, גילי, שיהיה לך המון בהצלחה. היה באמת כיף לעבוד ביחד. בן אדם מדהים, שכמו ומעלה. אני בטוח שאתה תצליח, לא משנה מה תעשה. וזהו, אוהבים אותך. לאן שלא תיסעתי כאן, שני בגדים ודוכיפה, אבל אחי בבית,
זה עם המשפחה שלך. אל תחכה לאלה, אל תחכה לאלה שלא יבואו שרוף תפתיר. הנה היא באה ממולך והיא שלך, כי אתה אמיתי. יהיה כבר אמיתי איתי, תרקוד תרקוד ביום שישי, תרקוד תרקוד ביום שבת. רציתי שהוא יראה, רציתי שהוא יראה את אהבתו אליי בנשיקה. אולי היה לי נדמה, ודאי רק היה לי נדמה, כשחייך אליי הרגשתי זה קרה. רוצה לחיות איתו בהצלחה. תעזוב את הקן כבר, תתחיל לצלם. מי ייתן ובסוף תחליף את רוברטו, תצלם עם בר רפאלי, ככה יבואו אליך לעשות את התמונת עירום לרפרטואר שלה. וזהו, וחגי, יאללה, תעזוב כבר, תעזוב. טוב, חגי, אז לפני שנה התחתנת, ועוד מעט אתה עובר לדירה, מה שאומר משכנתה. ובטח בזמן הקרוב גם ילדים, אז שיהיה לך בהצלחה אחי. והתענוג לעבוד ביחד, אתה בן אדם מקסים. טוב חגי, מה קורה? שלוש שנים ביחד, נראה לי חוויה לי ולך ולכל מי שעבד איתך. נהניתי מכל רגע, רק חוויות טובות, גם מהצילומים, גם מכל דבר שעברנו ביחד. מאחל לך בהצלחה בהמשך הדרך, אני בטוח שתצליח בכל מה שתעשה, ואם לא אז אני פה. וזהו, נהיה בקשר ואוהבים אותך. חגי, שיהיה לך בהצלחה בעבודה החדשה, בדרך החדשה, באמת היה כיף לעבוד איתך, וואלה שתהנה אחי, תבוא לבקר. חגי, הרבה בהצלחה בדרך החדשה, הרבה בהצלחה בצילום, עם האישה, עם הבית החדש, וכנרגע עם העבודה החדשה. זהו, תהיה באמת מאושר בהכל, ותהיו מאושרים ביחד, תשמור על קשר עם כולם, תבוא לבקר הרבה, וזהו. טוב חגי, אז אני רוצה לאחל לך שיהיה לך דרך הצלחה, המון המון הצלחה, אני מאוד מאמין בך, שתמיד תראה את הכישרון שלך בתמונות ובעוד דברים חדשים שאתה בטוח תלמד ותפתיע אותנו. ושמעת? צופים בשבילך. אז שוב, שיהיה לך המון בהצלחה, אנחנו מאוד נהננו לעבוד איתך, ותבוא לבקר. This is for once you stood their ground. It's for Tommy and Gina,
never back down. Tomorrow's getting hotter, make no mistake. Luck it ain't enough, you've got to be. חגי, בהצלחה. אני אוהב אותך. היה משיחות מאוד מעניינות על משכנתה, ולימדת אותי הרבה דברים על החיים, כי אני עדיין לא יודע אותם. לחגי היקר, שיהיה לך המון המון בהצלחה בחיים. היה לי מאוד כיף לעבוד איתך, הסיורים איתך היו חבל על הזמן. תשמור על עצמך ושיהיה לך רק טוב בחיים. ובעזרת השם ניפגש בחתונה שלי וגם בימי שישי בכדורגל. אז יאללה חגי, בהצלחה, הכי אוהב אותך מכל הלב. טוב חגי, אני עובד איתך אמנם איזה 4-5 חודשים, אבל היה ממש כיף להכיר אותך, בן אדם באמת רציני ועמוק, ותודה גם על הצילומים ככה על הדרך. וזהו, שיהיה לך המון בהצלחה, ונקווה שתצליח כמו שצריך. חגי, שלום. רציתי לאחל לך בהצלחה בהמשך דרכך. שמע, אנשים שקטים חודרים ממש עמוק ללב. אתה בן אדם שקט, חדרת לי עמוק ללב. אז זהו, שבאמת יהיה לך המון בהצלחה, וזה בשם צוות המוקד. אז אני רושם לך חיצוני. יאללה, ביי. חגי! שיהיה המון בהצלחה!